פרק י"ד. ויעש עשה הטוב והישר בעיני אדוני אלוהיו. ויסר את מזבחות הנכר והבמות, וישבר את המצבות, ויגדע את האשרים. ויאמר ליהודה, לדרוש את אדוני אלוהי אבותיהם, ולעשות התורה והמצווה. ויסר מכל ערי יהודה את הבמות ואת החמנים, ותשקוט הממלכה לפניו. ויבן ערי מצורה ביהודה, כי שקטה הארץ, ואין עמו מלחמה בשנים האלה, כי הניח אדוני לו. ויאמר ליהודה, נבנה את הערים האלה, ונסב חומה ומגדלים, דלתיים ובריחים, עודנו הארץ לפנינו, כי דרשנו את אדוני אלוהינו, דרשנו וינח לנו מסביב, ויבנו ויצליחו. ויהי לאסה חיל נושא צינה ורומח, מיהודה 300,000, ומבנימין נושאי מגן ודורכי קשת, 280,000, כל אלה גיבורי חיל. ויצא עליהם זרע הקושי בחיל 1,000, ומרכבות 300, ויבוא עד מרשה, ויצא אסה לפניו, ויערכו מלחמה בגי צפתה למרשה, ויקרא אסה אל אדוני אלוהיו ויאמר, אדוני, אין עמך לעזור בין רב לאין כוח, עוזרנו אדוני אלוהינו, כי עליך נשעננו, ובשמך באנו, על ההמון הזה, אדוני אלוהינו אתה, אל יעצור עמך אנוש. ויגוף אדוני את הכושים לפני אסה ולפני יהודה, וינוסו הכושים. וירדפם אסה, והעם אשר עמו עד לגרר, ויפול מכושים לאין להם מחיה, כי נשברו לפני אדוני ולפני מחנהו, ויסעו שלל הרבה מאוד. ויקו את כל הערים סביבות גרר, כי היה פחד אדוני עליהם, ויבוזו את כל הערים, כי ויזה רבה הייתה בהם. וגם אוהלי מקנה היכו, וישבו צאן לרוב וגמלים, וישובו ירושלים.